Good evening. Masa al khair. Bukhim abayim. With your permission, Robert, I am going to begin in Hebrew, and I invite everyone who would like help in Hebrew to make use of the headsets. This evening, we're going to have simultaneous translation in both directions. Shmi Rachel Yukalis. אני עוצרת אוסף האסלאם והמזרח התיכון פה בספרייה הלאומית המתחדשת. הערב אנחנו מקשרים בין תרבויות, ולכן מתאים לנו לשחק, לטייל קצת בין שפות שונות. הערב הזה נערך בעברית ובאנגלית, אבל אני מקווה בעתיד הקרוב שנשתמש גם כן בתרגום בין ערבית ועברית ובהפך, ואולי בטווח הבינוני אפילו בין פרסית, עברית וערבית. ערב זה מעניק הזדמנות לבחון אספקטים של התרבות האיראנית שבדרך כלל איננו שומעים אודותם. ואם אחרי הערב תמצאו עניין רב יותר באיראן, בתרבות השיעית ובספרות הפרסית, תוכלו למצוא את מבוקשכם כאן בספרייה. הרשו לי לתאר בפניכם בקצרה את האוסף השיר שלנו בכל הקשור בנושא האיראן, התרבות השיעית והספרות הפרסית, קלאסית וגם מודרנית. ובמקום לדבר על אלפי הספרים שהספרייה אספה כבר מתחילת המאה ה-20 ועד היום, או להקריא לכם את הרשימה של 17 כתבי העת שאנו מנגישים למתעניינים, רציתי לשתף אתכם בכמה סיפורים קצרים על החוקרים והספרנים שבנו את האוסף ועל כמה פריטים מיוחדים שיש לנו. נושא האסלאם השיעית והספרות הקלאסית הפרסית הוו תמיד נושא למחקר והוראה של אנשי הסגל באוניברסיטה העברית. עד למהפכה האיראנית ב-1979, פיתחה הספרייה קשרים הדוקים עם ספקים באיראן, ובעזרתם פותחו אוצרות הספרייה בתחומים אלו. בין האנשים הללו יש להזכיר את שאול שקד ואת איתן קולברג ואת מיכאל זנד, שמיכאל זנד אפילו לפני שהוא עלה לארץ שלח ספרים מברית המועצות, ואחר שהוא עלה, הוא גם תרם מהספרייה הפרטית שלו. ואת אלו שכבר אינם אימנו, אמנון נצר וסורור שרה סורודי. מ-1979 נאלצה הספרייה להיות יצירתית יותר, והודות למאמצים של ספרנים בספרייה, וביניהם יש לציין במיוחד את אבי דודיאן, שירצו קשרים עם סוחרים בלבנון, ולאחרונה בסיוע של דוקטור יוליה רובינוביץ' וקשריה בלוס אנג'לס, המשיכה הספרייה לבנות את האוסף שלה בנושאים אלה. ובנוסף לאוסף ספרים העשיר, הן קלאסי והן מודרני, הספרייה ירשה גם כתבי יד חשובים בנושאים של ספרות פרסית ותרבות שיעית. רובם המכריע מן האוסף של שלום יהודה. ואני מקווה שכי בהזדמנות אחרת אוכל להציג לכם, בפניכם חלק מהאוצר זה, הכולל ספרי קוראן יפהפיים וכתבים מרכזיים באסלאם ובמדע. נראה כי רוב כתפי היד המאוירים באוסף יהודה הגיעו מקונסטנטינופול בראשית שנות ה-20, כאשר הסולטנים העות'מאנים ומשפחותיהם נזקקו נואשות למזומנים בשעה שפינו את ארמונותיהם בחטף. בין כתבי היד באוסף זה ישנו גם כתב יד בו מצויה העדות העתיקה ביותר של כתיבת הפרסית באותיות ערביות, שבסופו של קוראן בכתב קופי מזרחי שתאריכו 292 היג'רי או 905 בלוח
המערבי. פריט נדיר נוסף מאנטוליה של המאה ה-15 הוא הורוסקופ שנכתב על ידי המדען נסיר דין אטוסי, האיינשטיין של המאה ה-13, שנכתב למען רוקן דין חורשה, שהיה אחרון החשישיין. השליט המונגולי הפולש הולגו רצח את רוקן דין, אז זה לא יצא כל כך עם ההורוסקופ, אך הכיר בכישרונותיו של נסיר דין ולקח אותו תחת חסותו. לסיכום, יש לנו בספרייה אוסף נפלא וצוות מקצועי שמסייע להנגיש את החומרים הללו. אין זה מפתיע כי במזרח התיכון, אפילו בספרייה הלאומית, שהספרייה הלאומית מושפעת בתהפוכות הזמנים, ורק בזכות המאמצים, מאמציהם ונדיבות ליבם של אנשים שונים המנווטים בתוך המציאות ההפכפכה הזאת, מצליחה הספרייה להמשיך ולטפח את אוספיה החשובים ולצידם לזכות בסיפורי התרפקות מעניינים. תודה רבה. אני רוצה להציג בפניכם את המרצה הראשון, פרופסור איתן קולברג. איתן קולברג הוא פרופסור אמריטוס בחוג לשפה וספרות הערבית באוניברסיטה העברית בירושלים. את השכלתו רכש באוניברסיטה העברית ובאוניברסיטת אוקספורד. נושאי מחקריו העיקריים הם ההיסטוריה, הספרות והדוקטרינה השיעית בימי הביניים, ובתחומים אלה פרסם בין השאר הספרים Belief and Law in Imami Shiism, וכן את Medieval Muslim Scholar at Work, Ibn Taus and His Library. בשנה השעברה יצא לאור הספר Revelation and Falsification, The Kitab al-Qiraat of Ahmed bin Muhammad al-Sayari, הכולל מהדורה מדעית מוערת של חיבור מהמאה התשיעית, שהוא אחד מהטקסטים השיעים הכתומים ביותר שהגיעו לידינו. הספר נכתב בצוותא עם מוחמד עלי אמיר מועזי, מלומד ממוצא איראני המלמד בסורבון בפריס. בשנת 2008 זכה קולברג בפרס רוטשילד במדעי הרוח ובפרס אמת בחקר האסלאם. פרופסור קולברג. תודה רבה, ערב טוב. לרשותי בדיוק 10 דקות, אז אני אשתדל בקיצור נמרץ לומר, אולי לשים את הדגש על שני עניינים עיקריים ושתי תופעות ראויות לציון בהיסטוריה של השיעה. תודה. ראשית, השינוי באופייה של השיעה בין המאות הראשונות לאסלאם לבין התקופות שבאו אחריהן ועד לעידן המודרני. שנית, ייחודה של התרבות האינטלקטואלית השיעית. שתי התופעות הללו קשורות אחת ברעותה. כשאני מדבר על השיעה, כוונתי לשיעה האימאמית, שזהו הזרם המרכזי מבין 3 זרמים של השיעה שקיימים כיום. בימי הביניים היו זרמים רבים נוספים, אבל הם נעלמו מעל במת ההיסטוריה. השם שיעה אימאמית או אימאמיה בא לציין כמובן את מקומם המרכזי של האימאמים, של המנהיגים בתורה של השיעים האימאמים, האימאמים שמצאצאים של עלי ואשתו פאטימה. האימאמיה מוכרת גם בשם השיעה האיסנה עשריה, התרי עשרית, בשל האמונה ב-12 אימאמים, וזו האמונה שמייחדת את האימאמיה מבין כל שאר הזרמים האחרים בשיעה. האימאם הזה, כן, ה-12 נעלם ועתיד להופיע כמשיח או כמהדי לפי אמונתם. השיעים האימאמים, או להלן, אני פשוט אקרא להם השיעים, מהווים כיום רוב באיראן, בעיראק, באזרבייג'אן ובדרום לבנון, ומיוצגים במספרים נכבדים בתת היבשת ההודית, באפגניסטן ובארצות נוספות. עד אמצע המאה העשירית לערך, הייתה השיעה מיעוט קטן שנרדף על ידי השלטונות, קודם האומיים ואחר כך העבאסים, ולכן הייתה זו קבוצה שהסתגרה בתוך עצמה ופיתחה את התורה שלה במסגרת החוגים הפנימיים שלה.
בייחוד חשובים בהקשר הזה שני אימאמים, האימאם החמישי אל-באקר והאימאם השישי ג'עפר א-סאדיק, ששניהם פעלו במאה השמינית. האמונה השיעית הקדומה המשתקפת בספרות זו היא בעלת אופי אקסקלוסיבי, אזוטרי ומיסטי. במרכזה ניצבת הקביעה שאלי והאימאמים שבאו אחריו מורמים מעם, לא רק בזכות השתייכותם למשפחת הנביא, אלא גם בשל סגולותיהם התאומיות. הינם בעלי ידע מושלם, שאת חלקו קיבלו בירושה, ואת חלקו הם קיבלו מספרים סודיים או מקשר עם המלאכים. האימאמים מוגנים מפני חטא וטעות, הם שולטים בכל השפות, בידם לחולל ניסים, וביום הדין הם יהיו מליצי יושר עבור מאמיניהם. מאפיין נוסף של השיעה הקדומה היא האמונה שההשתייכות לשיעה נקבעה מקדמת דנה, שהשיעים קורצו מחומר שמימי. גישה אליטיסטית זו באה לידי ביטוי במינוח, השיעים קוראים לעצמם הנבחרים על חסה, ואילו כל השאר הם ההמון על עמה, ביטוי שמשמש בעיקר כלפי הסונים. ואכן, צידו השני של מטבע הנאמנות לאימאמים, זו שלילתם המוחלטת של מתנגדיהם. המתנגדים האלה מזוהים בראש ובראשונה עם האישים האחראים לגזלת השלטון מעלי, בייחוד שלושת החליפים הראשונים, אבו בקר, עומר ועות'מן. מכאן כבר אתם רואים את המקור להתנגשות עם הסונה, שבעיניה שלושת האישים האלה הם מדור הזהב של האסלאם. מול מגמת ההתבדלות שאפיינה את השיעה בראשית דרכה, הסתנה מגמה שונה ולעיתים הפוכה של פתיחות לעולם החיצוני. השינוי היה הדרגתי, אבל אפשר להבחין בו בעיקר החל מאמצע המאה העשירית. מספר אירועים חברו כדי לחולל את השינוי הזה. ראשית היעלמותו של האימאם ה-12 בשנת 874, גרמה לעלייה בכוחם ובהשפעתם של העולמה, של חכמי הדת, שמעמדם הפך מבחינות רבות דומה למעמדם של העולמה, של חכמי הדת בעולם הסוני. שנית, בשנת 945, ובכן זמן לא רב לאחר היעלמותו של האימאם, השתלטה שושלת הבווייהית על בגדד, ומשם ניהלה את ענייני האימפריה העבאסית במשך למעלה מ-100 שנה. שושלת זו נודעה ביחסה האוהד לשיעה, ובתקופת שלטונה חלה פריחה תרבותית, ספרותית, דתית ופוליטית חסרת תקדים בקרב השיעה. נתחברה ספרות ההלכה הקלאסית. נוסדו מרכזי תרבות, דוגמת הספרייה השיעית העשירה בפרבר של בגדד אל קרח. וקמה מנהיגות חזקה ובוטחת בעצמה, שלא חששה לצאת להתמודדויות גלויות עם יריביה, בפולמוסים תיאולוגיים ואפילו בקרבות רחוב אלימים. מנהיגם של השיעים, נקיב, זכה למעמד מיוחס אצל השלטונות, והשיעים ניהלו את ענייניהם הפנימיים באין מפריע. הותר להם לחוג את חגיהם כגון אשורה, כן, לזכר חוסיין שנהרג בקרב קרבלה עם בני משפחתו. אושרה בנייתם מחדש של מבנים שנהרסו, והוקמו מבנים חדשים, למשל איזה כיפה מעל קברו של עלי בנג'ף. הקשרים המתהדקים עם העולם הסוני ועם השלטון המרכזי הותירו את רישומם על האמונה וההלכה השיעית. אלמנטים רדיקליים בדוקטרינה השיעית מותנו, ביטויים אנטי-סוניים קיצוניים נדחקו לשוליים, וחכמי השיעה אימצו כמה מיסודות ההלכה הסוניים. העובדה ששיעים במספרים לא מבוטלים רכשו דעת אצל מורים סונים, תרמה ודאי אפילו להתפתחויות הללו. נראה שאין זה מקרה שאחד השינויים המשמעותיים באותה תקופה התחולל עם אימוצם של כמה מעקרונות המורטזילה על ידי רבים ממנהיגי השיעה. המורטזילה היא אסכולה תיאולוגית אשר חרתה על דגלה את סיסמת ייחודו המוחלט של האל והצדק האלוהי, או בנוסחה הערבית, התאוחיד ואל-עדל.